פיתוח, הטכנולוגיה והמחקר. ליאת אשכנזי, און בקה. עידו גונן, אקסודידור. גורגי נווה, קלאסיק. שרון עודה, צ'ק. ברק לארץ, AI Turing Labs. יובל רגב, ביור. והזוכה היא, איזה כיף שזה אישה, ליאת אשכנזי מאוד דקה. תודה רבה על הבחירה, אני מתרגשת. יש הרבה מועמדים ראויים כמנטורית לנשים צעירות בתעשייה. אני שמחה לראות שגם יש מועמדות ראויות. אני מקווה שנראה עוד ועוד נשים בתפקידי מפתח בתעשיית ההייטק. אני יותר מ-20 שנה בתעשייה, עדיין נהנית מכל רגע. ובאמת אחרי דרך ארוכה, כל כך הרבה אתגרים, זה בהחלט מתגמל לקבל הכרה בפורום כזה. אז תודה. אני עובדת היום בחברה מדהימה בשם און בקאפ, וכמי שהפשן העיקרי שלה זה להביא ארגוני פיתוח למצוינות, אני רוצה להודות לחבר'ה המדהימים שעובדים איתי באון בקאפ ועל הדרך המטורפת שאנחנו עושים ביחד. תודה רבה לכולם.